ולקחת נשימה עמוקה. לשבת בצורה נעימה. לאסוף את כל החלקיקים שלנו, שנשארו בכל מיני מקומות, לאסוף אותם אליהם. לתוך השדה האנרגטי שלנו, שמכיל את כל הגופים שלנו, את הרגש, את הגוף, את ייצוג הנשמה שלנו שכאן, את המחשבות שלנו. ונשלח לאותו שדה כוונה להרפות לתוך הרגע הזה. אני אגיד כמה משפטים שמגיעים בהדרכה. אני סופגת את החיים שלי. אני סופגת את החיים שלי. אני סופגת את החיים שלי לתוכי. אני סופגת את החומרים המזינים שמגיעים מתוך החיים שלי לתוכי. אני סופגת את החומרים המזינים שמגיעים מהעולם לתוכי. אני סופגת את החומרים המזינים שמגיעים מהעולם לתוכי. אני מעכלת את מה שבחרתי להכניס לתוכי. אני מעכלת את מה שבחרתי להכניס לתוכי. אני מעכלת את מה שלא בחרתי בצורה מודעת להכניס לתוכי, כדי שאוכל להיבנות מתוך זה. אני מעכלת את מה שלא בחרתי בצורה מודעת להכניס לתוכי, כדי שאוכל להיבנות מתוך זה. אני משחררת רעלים ונותנת להם לשוב אל המקור. אני משחררת רעלים ונותנת להם לשוב אל המקור. המקור יתמיר את הרעלים לאנרגיית חיים חדשה. המקור יתמיר את הרעלים לאנרגיית חיים חדשה. מוזמנים להישאר לשבת. יכולים לכוון לכם שעון ל10 דקות, לשבת בשקט עם עצמכם, או פחות, אבל כמה דקות של שקט עם עצמכם. פשוט לספוג, לעכל. תודה.